רחוב יצחק אלחנן משתרע ממגדל שלום במזרח לכיוון הים במערב. הרחוב מאופיין במבנים במצב ירוד ותנועה ערה הנכנסת מאזור החוף אל המער דרך כביש חד מסלולי צפוף ומפותל. התוכנית מאפשרת פינוי מבנים לצורך הרחבת זכות הדרך ליצירת מדרכות רחבות, סדרת עצים, ארקדה מסחרית ונתיבי אופניים, וכן יצירת סדרה ראשית המקשרת את המער אל ציר החוף ואל הטיילת. מימוש התוכנית מתאפשר בשלבים. בקטע המרכזי הנמצא בשלבי מימוש פונו מבנים ברחוב אלחנן תוך הקצאת כ-2,000 מטרים רבועים לטובת הציבור בארקדות מסחריות, שבילי אופניים ומדרכות מורחבות. התוכנית קובעת שצ"פ ושפ"פ בשטח של כ-700 מטרים רבועים ובניית בית כנסת וגן ילדים בשטח של כ-300 מטרים רבועים. הקטע המזרחי המובא לאישור הוועדה מקשר את הסדרה אל המער. התוכנית מרחיבה קטע דרך ומייצרת מעגל תנועה סביב המבנה לשימור בפינת רחוב השחר ואלחנן, קישור רחוב מונטיפיורי בציר ישר לסדרות יצחק אלחנן, פתיחת רחוב חדש להולכי רגל ולרוכבי אופניים בין המבנה לשימור לבין המגדל המתוכנן, הקצאת מעל 2,000 מטרים רבועים שטחים לטובת הציבור בארקדות מסחריות, שבילי אופניים, רחבות ציבוריות ומדרכות מורחבות, הכל על ידי יזמי התוכנית ועל חשבונם. הקטע המערבי הינו החוליה האחרונה במימוש הרעיון הכולל חיבורה של הסדרה ישירות אל ציר החוף. קטע זה כולל פינוי מבנים על הדרך המוצעת ואישור הברך בקצה רחוב אלחנן. התוכנית מעמידה שטחים למבנים ומוסדות ציבור שכונתיים לכל האזור, פינוי מגרשים בשטח של 9,150 מטרים רבועים והסדרת מגרשים בשטח של 3,750 מטרים רבועים למבנה ציבור לשימוש העירייה. בנוסף, התוכנית מפנה מבנה בשטח של 1,800 מטרים רבועים לשימוש העירייה, הכל על ידי יזמי התוכנית ועל חשבונם לטובת הציבור. הקטע המזרחי נמצא בתחום המער וקושר את קצה הסדרה למער, ובכך נותנת פתרון התנועה לשכונות הגובלות. סדרת יצחק אלחנן הינה החוליה הסוגרת את טבעת הסדרות של תל אביב בחזרה אל החוף. חזון הסדרה הירוקה הינו פרי יוזמה של עיריית תל אביב וגורמים פרטיים, ועולה בקנה אחד עם המדיניות העירונית. היום מובאת לדיון ואישור תוכנית 2615ב רחוב יצחק אלחנן מזרח. מימוש התוכניות יאפשר פתיחת כביש דו-מסלולי דו-נתיבי מהמער אל ציר הים, המלווה בשביל אופניים ומדרכה רחבה בעלת דופן פעילה של ארקדה מסחרית. חזון הסדרה העירונית הירוקה מגדירה התחדשות עירונית ופינוי מבנים. הקטע המרכזי אופיין על ידי בעלות קרקע פשוטה. הקטע המזרחי המובא לדיון בוועדה מאופיין על ידי פינוי-בינוי מובהק עם יותר מ-50 בעלויות שונות, עובדה המקשה על מימושו ללא אישור מלוא הזכויות שאושרו על ידי הוועדה המקומית. הציר הירוק מייצר קשר ויזואלי ופיזי חדש בין המער לים. סדרות יצחק אלחנן משפרות את זרימת התנועה אל המער ההיסטורי ומייצרות מערכת של התחדשות עירונית במרקם ירוד. מטרת התוכנית לייצר רחוב שוקק חיים. הקטע המזרחי כולל מבנה מגורים המלווה את הסדרה עם ארקדה מסחרית רציפה, מגדל המשלב משרדים ומגורים, וכן מבנה לשימור בפינת הרחובות אלחנן והשחר. התוכנית פותחת רחוב מקורה חדש בין המבנה לשימור לבין המגדל המתוכנן ויוצרת רחבה ציבורית על הסדרה. תנועת כלי הרכב מתועלת למעגל תנועה רחב סביב המבנה לשימור והמגדל המזרחי. באזור זה נוצר קישור התנועה אל המער ההיסטורי בסמוך למגדל שלום. רחוב מונטיפיורי מקושר ישירות אל הסדרה המוצעת באמצעות רחוב מקורה חדש להולכי רגל ורוכבי אופניים. הארקדה המסחרית מלווה את רחובות גרוזנברג והשחר סביב המגדל המתוכנן, ובכך מחזקת את הקשרים לשכונות בכל היקף התוכנית. מעגל התנועה נקשר חזרה אל סדרת יצחק אלחנן בפינת רחוב גרוזנברג, ומשם התנועה זורמת ישירות אל ציר החוף. הרחוב מושך פעילות בעזרת סדרת העצים הירוקה, קישור טבעת הסדרות של תל אביב אל הים, נתיב אופניים רציף, מדרכות רחבות וארקדה מסחרית המשכית המייצרת אזור קניות ובילוי לכלל תושבי העיר.
המגדל הנמצא בתחום המער ושימור הבניין בפינת רחובות אלחנן והשחר מאפשרים יצירת רחוב חדש להולכי רגל ולאופניים בין המבנה לשימור לבין המגדל. הרחוב הינו המשך ישיר של רחוב מונטיפיורי וקישורו אל שדרת יצחק אלחנן. פיתוח המעבר החדש כולל יצירת רחבות פתוחות, חלל ציבורי מסחרי, פיתוח נופי אינטנסיבי הכולל עצים, ריהוט רחוב, אלמנטי מים ואזורי ישיבה הצופים לשדרה החדשה ואל הים. דגש ניתן ליצירת חלל עירוני נעים לפעילות ביום ובלילה. השלמת הקטע המזרחי יחזק את הקשרים בין שכונת כרם ישראל מצפון לנווה צדק מדרום על ידי קישור הציר הציבורי אל המער וטיפול ברחובות ובמעברים המקשרים את שדרות יצחק אלחנן בתחום המער. המשכו של רחוב מונטיפיורי לשדרות יצחק אלחנן כרחוב מקורה להולכי רגל ולרוכבי אופניים ויצירת ארקדות מסחריות ברחובות השחר וגרוזנברג. לסיכום, אישור התוכנית יאפשר את פתיחת שדרת יצחק אלחנן כציר עירוני מרכזי המשפר את זרימת התנועה אל ומהמער, יקשר את שדרות רוטשילד אל הים דרך שדרה ירוקה, תוספת שבילי אופניים למערך העירוני, שיקום עירוני ופינוי מבנים ישנים, חיזוק קשרים לשכונות ההיקפיות, חיבור רחוב מונטיפיורי אל שדרת יצחק אלחנן, פתיחת רחוב מקורה חדש להולכי רגל, שימור מבנה בפינת רחוב השחר ויצחק אלחנן, הקצאת שטחים לטובת הציבור בדמות מדרכות רחבות, ארקדות מסחריות ורחבות פתוחות, ומעל הכל, יצירת מרחב ציבורי הקושר את העיר אל הים.